שני ילדים מצאו בחצר גרגר, כזה גרגר. צהבהב, זהבהב, ויפה וצר, בדיוק באמצע חריץ ישר. אבא חזר עם המשרד, בכיס עיתון עם תיק ביד. הוא היה עייף, הוא קצת מצוברח. הם ניגשו אליו ואמרו לו כך, תראה מה מצאנו. מימי לא ראיתי כזה דבר. רוצו לסבא עם הגרגר, אולי הוא ראה ואולי הוא זוכר. צהבהב, זהבהב, ויפה וצר, בדיוק באמצע חריץ ישר. גרגר כזה אני לא זוכר, אך אבא שלי שגר בכפר, אולי הוא ראה כזה דבר. גרגר של חיטה מסוג משובח, תראו כמה הוא זהוב ונחמד, תמיד נעים לחוש בו ביד. צהבהב, זהבהב, ויפה וצר, בדיוק באמצע חריץ ישר. נא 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 צעיר וצוחק ומזמר, והמצח
הם את הלחם קונים בחנות. הם לא מכירים את גרגר הפלאים שנותן את הטעם הטוב לחיים. הביטו הנה הוא גרגר הפלאים, הכירו אותו, זה גרגר הפלאים. צהבהב צהבהב ויפה וצר, בדיוק באמצע חריץ ישר. עכשיו צריך להיפרד כי הזמן כבר בא, אז שלום וחג שמח ותודה רבה. מירדנה, מאמוס, מלאה ומרותי. וממני, אושיק. ומלהקת הילדים של אולפן בדור, חג שמח ושלום, מוכרחים לגמור. חג נפלא, תודה רבה. איזה חג לי, איזה חג.